אין מתנה יותר גדולה משלום בית, אין, אין. אני אומר, זה הגן עדן בעולם הזה. דבר שהוא סקועה צריך לדעת, ששלום בית זה לא דבר פשוט. מה זאת אומרת? זה לחבר שני הפכים. התחלה, אתה רוצה שלום בית? תדע. שאיש ואישה זה שני הפכים. לחבר שני הפכים, זה מעל הטבע. אנחנו אומרים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. במעלה יש מלאכים מאש, מלאכים ממים. בבורא עולם, חבר בין שתיהם. חבר שני הפכים. אותו דבר איש ואישה. איש ואישה זה שני הפכים. לכן זה קשה שלום בית. למי זה קשה? למי שלא מבין את הנקודה הזאת. מי שמבין, אז הוא יודע, זה דבר מעל הטבע. דבר ראשון, צריך תפילה יומיומית. גם האיש צריך להתפלל על זה, גם האישה. זה פשוט להגיד, בוא לעולם, תחבר בינינו. דבר שני, מה שהגבר יודע שאשתו הפוכה ממנו, אז הוא מקבל את הכל באמונה, באהבה. תחבר איתה. הוא לא מנסה לשנות אותה. לכן צריכים ללמוד להתפלל. איך? להתחבר אחד עם השני, להתפלל שבו יעזור לכם, יעזור לכל אחד, להתחבר עם הבן זוג שלו, אמן.